חשמלי? לא חשמלי? לא חשמלי. לי זה נשמע כמו אמי. אז מה מסתתר מתחת לדבר הזה? פתיח ומתחילים. זה לא חשמלי. טוב, אז מה שאתם רואים כאן זו מכונית הכי לא רציונלית שיש היום בשוק, מכונית שאף אחד לא צריך, אבל כולם רק רוצים שתהיה להם. אנחנו מסתכלים כאן על הדודג' רם 1500 גרסת קלאסיק, והסיפור המעניין זה שמתחת למכסה המנוע יש פה 400 סוסים שיוצאים ממנוע המי 5 ליטרים נקודה 7. מה קורה דן? תגיד לי, מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? הג'אנטים זה לא סטוק. לא סטוק. איפה? ג'אנט 22 של מופאר. יכלת להביא את זה עם יותר גדול גם, נכון? כן, 24 אינץ'. 22 אינץ', ובחרת, אני רואה בגרסה הזאת, בעצם לא ללכת על צמיגי 50-50, אלא כביש. צמיגי כביש, כן. כלומר, מה ההיגיון מאחורי המכונית? בחיי דן, תסביר לי. ההיגיון הוא שהוא טנדר. אמריקאי, כן. שיכול לחנות בתל אביב. זה הסיפור. זה ההיגיון. כאילו, הטראומה שלך זה בעצם איזשהו סוג של משהו שהיית בתל אביב, לא הצלחת להחנות, אמרת, אני צריך משהו קצר. לא הצלחתי להחנות, אבל לקחתי איתי קיר שלם, באורך 40 מטר. לא, להיכנס עם, מה זה, עם סילברדו? סילברדו, כן. סילברדו. ואז הבנת, זה הקע בך? אמרתי שצריך שנות, כן, זה הקע בי. זה הטראומה, החלטתי שצריך שנות קונספט. ובהחלט. תקשיב, המכונית הזו יש לה צללית מהיפות שראיתי, יש פה כל כך הרבה פוטנציאל לשיפורים ולעיצוב, ויש פה כל כך הרבה דברים שאפשר לעשות מבחוץ. אני מאמין שזה גם יגיע, נכון? זה עובר לך בראש. כן, כן, זה עובר. פחות או יותר. שהמודל הוא הדגם SRT של אמצע שנות ה-2000, שהרכב הזה הגיע עם מנוע של וייפר. איזה נחיריים, גם מכסה המנוע הוא לא סטוק. נכון, מכסה המנוע גם כן של SRT. תפתח רגע נציץ פנימה. איזה צעצוע, יפה ומגניב. תכף אנחנו ניקח אותו לסיבוב אחרי שהרגשתם קצת את היציאה מהמקום, אבל שימו לב על הדבר הקצר הזה, כן? זה רם קצר, זה רם לרישיון ב', לא צריך רישיון ג', והמכונית הזאת, דן, זהו, הם הפסיקו לייצר. זהו, שנה אחרונה. שנה אחרונה, נגמר. יותר. דודג' קצר. אין יותר דודג', כי זה לא, תשמע, זה רכב לא הגיוני בסוף. זה רכב לא הגיוני. כי הוא שני מקומות ישיבה. הוא קצר. הוא קצר. כן. גם אין לו שוק. אין לו שוק. אין לו שוק, כי אנשים לא ירצו לקנות, כי זה שני מקומות. הוא לא פונקציונלי, הוא לאנשים שרק רוצים. אין בזה היגיון, כמו שאמרת. אין בזה שום היגיון. בבקשה. מנוע המי, ילדים שנולדו בעידן החשמלי. אני נורא חשוב שתראו את הדבר הזה. אני מניח שראיתם את זה בכל מיני מכוניות ספורט, אבל לראות את זה ברכב כזה קצר, והפוטנציאל מהמנוע הזה הוא עצום. כלומר, חומר הגלם כאן הוא מטורף. אתה יכול לקחת את הדבר הזה, את ה-5.7 ליטרים האלה. לדחוף לו סופר צ'ארג', להוסיף לו עוד 200 כוחות סוס. עדכוני תוכנה. אוף, כן. עדכונים לגיר. עדכונים לגיר, מערכת פליטה. פילטרים, אוויר קצת לשחק עם הזה, כן, קצת כן. תוכנה, כגלם. ואתה מגיע ל-TRX, לפחות סוס של ה-TRX. ואתה מגיע, כן. וזה יותר קצר. הוא יותר קצר, הוא יותר קל. כן. כן. הוא פחות משלושה טרול. הוא 2.8, כולל. אבל כולל, כולל נאה, כן. כולל מים וכולל נוזלים. כולל משקל, כן, שתוסיף לו. תגיד, למה בחרת את הג'אנט הזה, למשל? כאילו, מה... למה לא ללכת? כי זה לא המקורי שלו גם. לא, המקורי שלו, בוא נאמר בעדינות, היה קצת מכוער. קצת הרבה, כן. למה דווקא הג'אנט הזה שהוא מהמם בעיניי? כי הוא יותר דומה למקור, זאת אומרת, לקצר, לדגם SRT של שנת 2004-2005, שהגיע עם המנוע של הווייפר. כן. ומאחור התא הזה, גם הכיסוי הזה הוא לא סטנדרט, נכון? לא סטנדרט, כן, כיסוי קשיח. כיסוי קשיח, זאת אומרת שאתה יכול לשים דברים, לנעול אותו. הוא נעול, כן. ברגע שאתה נועל את הרכב, התא מאחורה ננעל, וכל הארגז סגור. כל הארגז כמו, בעצם כמו איזשהו תא
האחסון. אתה יודע, אני תמיד מחפש פה את הדלת מאחורה, אז אנחנו פשוט נדלג. ובוא רגע נציץ פנימה. אז כאן, גם כאן, הכל סופר ספרטני. כלומר, אין פה אלקטרוניקה מוגזמת. הכל פה, אם אני צריך לתרוק. זה מה שאתה אוהב. כן. הדגם הזה הוא כל כך פשוט מבחינת אבזור. כן. שיש דגם אחד, אפילו קצת יותר פשוט, שמגיע עם חלונות ידניים. אשכרה, רגע, אני צריך להסביר לגולשים הצעירים. יש מכוניות שצריך לסובב ידית בשביל שהחלון ירד, ולסובב לצד שני בשביל שהחלון יעלה. וזה חלק מהאופציות הזה. והלכת על הגרסה הזאת, שזה מגיע גם עם נעילה מרכזית בעצם. כן. זה וזה הדבר... מגיע, תרד רגע את המפתח. זה ממש מפתח... זה מפתח שצריך להכניס לתוך הסוויץ' ולסובב. אוקיי, ילדים, הצופים הצעירים שלנו. יש מכוניות שמכניסים, אגב, גם לי בפריבי יש את זה, כן? אז לא, אפילו יותר פשוט מזה, זה אפילו מתוחכם. זה עם קידוד בפנים או משהו? כן, או כן. ש... הוא עם קידוד של הזה. יאללה, בוא ניקח לסיבוב. יאללה, בוא נצא. כן, אני רואה פה את, את הקבלות של הדלק נערמות להם כאן. כמה זה עושה? דן, אחד ל... תשמע, זה הזוי. מקודם, כשהתחלנו את הנסיעה, המחל היה על חצי, הדלקה לנו נורא תדלוק. כמה זה אוכל? 1-5? דעתי, 1-5, 1-4. תגיד, בוא נתחיל ככה מההתחלה. מה הקטע של גברים וטנדרים? מה הקטע? אנחנו אוהבים טנדרים. אה, שאלה טובה. זו שאלה, נראה לי, באמת, שאלה ברומו של עולם, הדבר הזה. וזה קשור להעמסה. אולי. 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 אבל יש משהו מגניב. אולי תגידו לנו אתם. הרבה אנשים אוהבים טנדרים. האמריקאים, הרי F-150 זה הרכב, זה המאזדה 3 שלהם, כן? של פעם. הם חולים על הדבר הזה, זה פונקציונלי, עבורם, לשימושים שלהם. הם יכולים לנסוע עם הדבר הזה בכל מקום, בכל חור, הוא גבוה, ממוגן. אבל כאן בישראל אין לנו את התנאים האלה, אולי את הצורך. ועדיין יש משהו מגניב בלנסוע במכונית. כזאת, בטנדר כזה, שאפילו אין לך את הקבינה מאחורה שאף אחד מציק לך, ולנסוע עם מנוע אמי 5-7, עם פוטנציאל שדרוג, באמת, מפה ועד להודעה חדשה, זה קטע מגניב לגמרי. האמת שכן, גם יש עוד יתרון לקבינה הקצרה. מה? לכלוך. אין לך איפה לזרוק את כל הזבל מאחורה. אני רואה שאתה מסתדר, לא, לא. מסתדר, אבל המקום מוגבל. למה קנית את זה דווקא? סיפור עצוב, סך הכל. מה, זה לא, עזוב, זה היה תירוץ, זה היה טריגר, בוא. לא, זה אמיתי. לא, אבל זה היה טריגר. כן. זה היה תירוץ, חיפשת הרי. באמת שכן. יש הטוענים שנכנסת אפילו בכוונה בקיר גבס ומשכת את כל הפלטה איתך. נכון. אבל זה היה טריגר, אבל מה, תכלס, זה חלום. זה משלב את כל מה שאני צריך ורוצה. זאת אומרת, זה גם טנדר. נכון. אני צריך טנדר. נכון. זה גם... באורך של רכב פרטי של SUV קטן. אולי לא קטן, אבל SUV. מנוע, לא צריך לדבר עליו. זה... מנוע עצמו זה חלום. ההתנהגות כביש שלו, העיצוב, הוא ייחודי. זה... כל המכלול, בעצם. אני חייב להודות שאתם רואים את זה אחרי שכבר נסעתנו, עשינו פה, אני נהגתי סיבוב. למכונית הזו יש תיבת הילוכים 8 מהירויות, שזה מפתיע. אתה היית שמח לידני, אגב. תן לי ידני על חשבון מזגן, אני לוקח. אשכרה ככה. כן, כן. יש עוד אנשים כאלה, כן. מי ששאל איפה הם, הנה הם פה. יש אנשים שאוהבים את הידני, אוהבים את הספרטני, אתה לא אוהב את כל הגאדג'טים, וזה פחות מעניין אותך. הראיתי לאשתי שאתה יכול להגביר את המזגן בסיבוב. בכפתור, בסיבוב. לא אוהב. צריך להיכנס לתפריט. כן, לא צריך תפריט ואלקטרוניקה, אתה פשוט מעלה מוריד. וגם ווליום, מעלה מוריד, זה מדהים. אתם מבינים? אבל זה באמת זה. ושמונה מהירויות טבעה, נסענו איתה פה, התחושה הייתה, קודם כל שהיא מעבירה הילוכים די מהר. היא מנסה להגיע גבוה לסלד, לא להגיע לסלד גבוה, אלא כל הזמן לשמור על סלד נמוך בשביל לחסוך בדלק. כמובן. כן. זיהום אוויר פה זה... ברומות של עולם, שזה מוזר אגב, תיבת 6 מהירויות, שהוא היה מושך את ההילוכים יותר, דעתי זה היה הרבה יותר מגניב, בטח לידני,
ואני מניח שיש עדכוני תוכנה וכאלה שאפשר להגיע עם זה לביצועים יותר טובים. אבל יש לו את היתרון. הנוחות נסיעה. נכון. אתה לא מרגיש שעברת הילוכים. נכון. והוא נוסע מאוד מאוד חלק. נכון. בטורים יחסית נמוכים, הוא מעביר את הילוכים. נכון. כן, נסענו. כן, יש, כן, כן, יש, יש את היתרון. הרכב, תקשיבו, מרחף, עובר הכל בצורה כל כך נעימה, הקיול מטלים שלו פה, כן. מדהים. הג'אנט 22 אמרנו, חתך 45 אם אני לא טועה. חתך 45, כן. זה, זה צמיג כמו של רנג' רובר. כמו של רנג' רובר. כן. הוא שקט בטירוף. בהילוך כן. 8 אנחנו נוסעים פה, והוא שקט, אבל כשאתה לוחץ... אתה שומע את המנוע. אתה שומע את המנוע. עכשיו בואו נהיה רגע עם יד על הלב. זה מכונית סטוק לגמרי. כן. היא סטוק. כן. תן רגע... עכשיו, אתם לא רואים, אבל המספרים שם מתחלפים מה זה מהר במהירות, והפוטנציאל כאן של מערכת פליטה אולי משודרגת, ודבר, אפשר, יש פה כל כך הרבה דברים שאת יכול לעשות. וואו, אני חושב שבכלל כל רכב אמריקאי, הפוטנציאל הם בולדים אותו ככה. כן, אתה יכול לבקש מה שאתה רוצה. ממש, מהחברה אפילו. כן. אבל הם בונים את זה כגלם, כבסיס חזק, ואומרים בוא, תן לחלומות שלך מזור ותחליט מה אתה רוצה, אנחנו לא נחליט בשבילך. כן, זה שוק ענק בארצות הברית. כן. זה הסיפור של הטנדרים האלה. תן רגע עוד לחיצה שלי. הוא קרוב מדי. ואתה, יש לך גם מחלה אחרת. יש לך פה כפתור 4 על 4, אבל אתה לא רוצה 4 על 4. לא, אני לא אוהב 4 על 4. אתה אוהב את ה-2 על 4. מה שקורה ב-2 על 4, 2 על 4, זנב מחליק. אם אתה מבטל פה בקרה, ככה אם אתה לבד באיזה שביל נחמד, האוטו הזה יכול לנסוע כמו חיה, מגיע למהירויות תלת ספרתיות מהר מאוד, למרות שאנחנו מזווית יחסית גבוהה, אז זה נראה כאילו זה זז לאט, זה כמו מטוס. מטוס שאתה מסתכל, אתה אומר, התחושה כן, התחושה היא שונה. אתה מרחף פה על הכביש. כן. מרחף לגמרי. 4 על 4 לוק, 4 על 4 לוק, כושר העמסה וגרירה יש לך פה, אתה יכול לקחת ניכר איתך. כושר העמסה, הגרירה שלו, כמו של, הוא מגיע מהיצרן, כמו של הטנדרים הגדולים. וואלה. 3.5 טון. האמת אין סיבה שלא. נכון, אבל כל נגרר מופיע שאתה צריך שמשקל הרכב יהיה תואם. והמשקל הרכב פה לא מאפשר גרירה של 3.5 טון. בדיוק, אם הרכב לא יכול... הנגזר של הגרר נגזר משקל הרכב. מהמשקל הרכב. כי בכל זאת גם יש ברקסים וצריך לבלום את הדבר הזה שם מאחורה. ולא נגיד מה המחיר שלו כאן, אבל הוא לא נורא יקר, יחסית. לא, הוא לא נורא יקר. דרך מי הבאת אותו אגב לארץ? ביבוא מקביל? כן, יבוא אישי. דרך מי? הם נקראים קבוצת 2048. כן. מי, חזי? חזי, כן. חזי. אחלה חזי. חבר'ה טובים. האמת שהחוויה הייתה טובה, חוויית הקנייה? החוויה הייתה מדהימה. לקח זמן לאתר את הרכב הזה. ביקשתי או פורד קצר, או GMC קצר, כן. או דודג' קצר. ומסתבר שאין. אי אפשר למצוא. כן. אי אפשר, נדיר. ואז הם מצאו את הרכב הזה, אחד אחר בקנדה. הוא שלח לי את המפרט ואישרתי. ואז למחרת, אחרי שעברתי שוב על התמונות, זיהיתי מנואלה, להוריד את החלונות, אמרתי לו, עד פה. לא, בהתחלה חשבת שזה אולי טבע ידנית, אבל לא, זה היה מנואלה. כן, זה היה מנואלה, ויתרו סוכנות ליד את זה. שזה נתן לך את זה אקסטרה של כל מיני דברים. שבעצם חלונות חשמליים ונעילה מרכזית, שנראה לי שזה בסיס. תקשיב, זה פונה. זה לא פונה כמו טנדר. לא, הוא מאוד מאוד יציב. אין זווית גלגול. לא. זה בולם. הברקסים שלו מדהימים. זהו, בתוך הג'אנט זה נראים קטנים, אבל פשוט הג'אנט עצום. כן, הברקסים שלו באמת מדהימים. אתם שומעים את הרעש הזה? עכשיו, אני אגיד לך מה אני הייתי עושה כאן. מה היית עושה? עזוב, אני לא אגיד לך מה. אתה יודע מה אתה צריך לעשות. אנחנו לא...
מה הלאה? ככה לסיום. הלאה בזה או הלאה הלאה? הלאה הלאה. מי בא, בואי. אסור לתעד את זה. לא. בעיקר לא לשותף היקר שנמצא אי שם באילת, שומר על הגחלת. אני קוראים לו להתקף לב, הוא רגיש. אתה מרגיש להוצאות. כן. חברים, זה היה ככה באמת טעימה ממשהו שהולך ונעלם, ותכלס בפועל המכונית הזו הולכת ונעלמת. יהיה הדור האחרון, לא יהיה יותר רם קצר, יהיה רם ארוך, יהיה רם חשמלי. אגב, איך אתה עם חשמל? יש לי שקע פה. שקע 24... אבל זה מאיץ מהר. 12 וולט. זה מאיץ טוב. טוב, בסדר. עצוב, עצוב לשמוע את זה. זה עצוב, אה? כן. אבל זה עצוב. עולה, אבל קנית לך את התכשיט הזה, וזהו, אתה לא עוזב אותו. כן, אתה יודע, זה... לדעתי העולם הולך לשם, לא תהיה ברירה בסוף. העולם הולך לשם כבר עכשיו. נרצה, לא נרצה, בסוף... לא, לא. אבל יש לך מאגר סוסים יפה, שאתה מה שנקרא שומר, יש לך קולקציה יפה, אפילו על כמה מהם נהגתי, ומאוד אהבתי. וזהו, חברים, V8, אמי, רם, קלאסיק, נוסע כמו פרייבט, דוחף כמו טרקטור, ונראה כמו מלכת יופי. אז מכביש 6! אני אגיד לכם שלום, אני מקווה שנהניתם אולי קצת פחות ממני, אבל אני מקווה שצריכנו להעביר לכם את החדווה, ותקשיב, זה משייט מדהים. כן. לא כמו את זה. צ'או!